חמישי סביר, חברים וחברות שלי. זמר ישראלי מפורסם, רב עם ההורים שלו ולא מדבר איתם. ואני שואל, זה חדשות? זאת ידיעה עיתונאית? אם זאת ידיעה עיתונאית, רבותיי, כולנו יכולים להיות עיתונאים. כנראה שכל מה שצריך בשביל להיות עיתונאי זה תעודת לידה ודופק. זה חדשות? גם אני ואימא שלי לא דיברנו תקופה. לא זכרו לי שיונית לוי פתחה את המהדורה ואמרה, אם כן, דני לא מדבר עם אימא, אליך משה. נכון, יונית, ולא רק לא מדבר, גם לא מחזיר קופסאות. זה חדשות? מה, אנחנו בשוויץ? אין פה בעיות, אין משבר דיור, אין עוני, אין שחיתויות בממשלה, או שאולי כל מה שחשוב זה זמר ישראלי שלא עולה לאמא שלו כשהיא מתקשרת אליו בטלפון. מה זה? אני מחלק את חיי לשניים, לפני הידיעה המרגשת הזאת ואחריה. זה חדשות! עוד הולכים, מצלמים לי בבית שלהם, תקסים פגנים, לפידים, נרות, מחשף, מחשף כישופים, תמונות מפוזרות, זה פרק במשחקי הכס, זה לא חדשות. זה מגרש השדים, רבותיי, זה לא חדשות. ילד שלא פוגש את אמא, זה מרקו. זה לא חדשות. גברת, את רוצה לפגוש את הבן שלך? בבקשה, תעשי מה שאנחנו צריכים לעשות. את יודעת מה? תזמיני הופעה. הוא יבוא, אין לו ברירה. הוא גם ישיר לך. אמא יקרה, אמא יקרה. מה זה יקרה? הכי יקרה בעולם. חינג'רת לו את הקריירה, חינג'רת. יום שישי, 10:30, אני הופעה מאוד עצבנית בבית ציוני אמריקה, נשבע לכם מי? אני לא מערב הורים. זה חדשות!